גויאבה ננסית, מאת אורגניקו. אז לפני שנתחיל לא לשכוח לעקוב אחרי ערוץ, ואם אהבתם את הסרטון, לעשות לייק. בתיאור האתר יש כישורים לרכישת שנים, חומרי הדברה, ציוד גינה ועוד. יש קופון הנחה, בעת רכישה, קוד קופון הוא אורגניקו. גויאבה ננסית היא בעצם סוג של גויאבה, צמח רב שנתי תדיר, גדל בתור אה, שיח. אם אפשר לעצב אותו בתור עץ, הם מגדלים אותו כמובן בשאלה פרי, הרחנים אה, יחסית לזנים אחרים הוא לא רחני במיוחד, אבל הוא, מכיוון שהוא זריע ואין אה, זנים רשמיים, יש כאלה יותר רחנים ויש כאלה פחות. ניתן לגדל במגוון תנאי אקלים, ים תיכוני סובטרופי, טרופי או מדברי, הגדל באזור עמידות לקור 10 פלוס. העלים בצבע ירוק הם קטנים מאוד בצורה אליפטית, הפרחים בצבע לבן, פרחים עגולים קטנים, והפירות קטנים בצבע ורוד בחלק הפנימי, והחלק החיצוני הוא ירוק צהבהב. עוד פעם, תלוי בזן. בחלק העליון, כמו לגויאבות רבות, יש כתר. תנאי הגידול זה קרקע עשירה, דשן וחיפוי קרקע. אפשר להתחיל לגדל אותו מזרעים, שתילים, אפשר איחורים או אפילו צמח מורכב. שזה לא יזיק בכלל. כדאי צמח מורכב, אבל לא קיים בכלל. וגויאבה יחסית שומרת על התכונות אם שלה, אין הרבה שינויים יחסית לפירות אחרים. אז אפשר להתחיל בזרעים וזה לא מפריע. אבל כמובן שאם אתם רואים פרי גדול ומשהו יותר מוסדר, אז זה יכול להיות הרבה יותר רשמי, גם טעמים שונים, יותר מתוק, פחות מתוק, עם חמיצות. ועונה. עונת השתילה יכולה להיות מהאביב עד הסתיו. כששותלים את הצמח, עדיף קרקע עשירה. לכן מומלץ לחפור בור גדול, להברר גם את הקרקע, להוסיף קומפוסט, זבל אורגני, הומוס, להדביק את השורשים במיקוריזה, זה עוזר לעץ להתאקלם יותר מהר. ואז בעצם לשתול, לכסות ולא להדק יותר מדי, לשים חיפוי קרקע. אפשר, אותו, אפשר לגדל אותו בחקלאות פיראטית, אבל רוב הסיכויים שבאמת לא תהנו מהפרי. תנאי השקיה אה, בינוניים, מרובים, אפשר גם פחות, אה, ישפיע על הפרי בייחוד, בייחוד בעונות החמות. הצמח יכול לגדול בשמש מלאה או חציצל, פחות מומלץ בחציצל, אבל כי הוא מניב בעצם פחות פרי, אז פשוט פחות כדאי. עונת הגיזום יכולה להיות כל השנה. לאחר הפרי, אפילו עדיף בסוף החורף אפשרי, זה כדאי. מבחינת הגיזום הוא משפיע על עונת הפרי, וגם זה תלוי בזן. אפשר לגדל אותו בעציצים ואי אפשר לגדל בתוך הבית. גודל העציץ יכול להיות בין 15 עד 35 ליטר לצמח קטן. צריך לקחת בחשבון שלמידע נוסף תיכנסו לאתר. וזה גם גודל המינימום אה, להציץ. חוץ מזה, אה, כדאי להיכנס לעקוב באתר אחרי שינויים על גידול אה, בעציצים ומידע נוסף. גודל העץ הוא בין מטר עד שניים, קצב הגדילה הוא בינוני עד מהיר, וגם הדשן כדאי להתעדכן באתר. אה, חסרונות או בעיות, אה, הפרי נתקף בשלל מזיקים בייחוד, בייחוד בזבוב הפירות. מבחינת הצמח, מזיקים לצמח, כנימת מגן, כנימה קמחית, כנימת אש, כנימה רכה, כנימת עלה, ולטיפול במזיקים ספציפיים, במידה והעץ נתקף, כדאי להסתכל באתר, יש מידע מפורט על כל מזיק והטיפול בו ישירות בצמח. אז הפריחה, העץ יכול לפרוח רוב השנה, פחות בחורף ושיא החורף, אבל גם בחורף הוא יכול לפרוח. מכיוון שהוא זריע, אז גם הפרי וגם הפרח הם בעצם לא יכולים אה, אה, להיות אחידים כי הכל זריע, אין איזה זן רשמי, ראיתי כאלה שיש פרי כל השנה וראיתי שיש להם פירות יותר בקיץ או יותר בסתיו אה, לדיוק, אפילו כאלה עם פירות באביב, אבל אין אחידות, רובם סך הכל פורחים ללא בדיוק עונה, פשוט פורחים רוב הזמן. כמובן כמו גם לפרי וגם לפריחה. כמובן שניתן להשתמש בזה למשקה אלכוהולי, נאכל טרי, עיסבי טיבול, ארטיקים, גלידות, ריבות, מיץ ועוד. לרוב צריך לשים מלכודת או לעטוף את הפרי על ידי נגד זבוב פירות או ציפורים, ולוקח לצמח בין שנתיים עד ארבע להניב פרי, לרוב יכול גם אחרי שנה וחצי להתחיל להניב פרי, תלוי בגודל הצמח כמובן. חוץ מזה, מבחינת גידול מזרעים או איחורים, זה לא כל כך קשה לעשות, להתחיל מזרעים, הוא מזריע גם את עצמו. ברמה העקרונית, לשמור על החוט, זה עוזר, עדיף כמובן להשרות את הזרעים לפני זריעה, 12-24 שעות. ליותר פרטים על זריעה, אז כדאי להיכנס לאתר. הוא מעדיף את העונה היותר חמה, מ-25 עד -29, 29 מעלות לנביטה, אבל גם אם תזרקו בקרקע זה כנראה ינבט כשהוא יגיע למועד. אם יש מספיק אור ו... והשקיה, אז אין בעיה, בעצם הצמח יכול לנבוט. אז אם כדאי לגדל? הוא עץ קל לגידול, אך מגוון מזיקי הפרי הופכים להיות בעיה. אחת הבעיות, שקשה לעטוף את כל העץ, צריך לעטוף פרי, פרי... כל פרי בנפרד, והסיבה לכך שבעצם כשמגדלים את העץ, לא, אין לו עונה אחידה, זה לא שהכל העץ פרח עכשיו ועכשיו יש פרי, שזה בעצם גם היתרון של העץ, שיש לו תנובה לאורך זמן ולא במכה אחת, אבל זה יכול להיות בעיה מאוד רצינית, במידה שאתם לא עוטפים, זה לרוב נתקף על ידי זבוב הפירות, ואז מאוד קשה ליהנות מהפרי. וזה משהו שקשה לפעמים להתמודד איתו. לעומת זאת, אם יש לכם סבלנות לקייס פרי-פרי, כמובן, כמובן לעטוף, אז יש לו עונה ארוכה. מבחינת הטעם, זו שאלה של טעם, טעמו הרבה יותר חלש מטעם של גויאבה רגילה, הלבנה שאנו מכירים, והאם הוא יותר טעים ממנה, אז אתם צריכים לטעום, לפי דעתי האישית, פחות. לגבי גויאבות אדומות או גויאבה הזאתי, זה תלוי בגויאב האדומה, יש, יש מגוון יותר גדול של גויאבות אדומות מאשר גויאבות לבנות, שרובם מה שאני נתקלתי, באמת הם רובם די אותו דבר. לצערי, אין לזה עדיין פיתוח זנים, או משהו שיכול לתת בעצם להבטיח פרי מסודר או לפי עונות מסוימות, ולא פרי פה, פרי שם, או לפחות פרי יותר גדול, פרי יותר מתוק. יש עם זה זה זריע, זה החיסרון והיתרון שלו. אז לפני שתלכו לא לשכוח, לעקוב אחרי הערוץ ולעשות לייק. בתיאור הסרטון יש עבורכם קישורים לאתרים עם הנחה בהקלדת קוד קופון אורגניקו, עבור חומרי הדברה, דשן וציוד גינה וכמובן עוד ועוד. לא לשכוח לראות עוד סרטונים.